רגע, גיא חוגג 8 חודשים, שימו לב. יום הולדת לגיא, מזל טוב לגיא יפה, ועושים לו תעשה יותר מדי רעש, תעשה כמו מקודם, בשקט. גיא, גיא, תסתכל עליי קצת. תראה, גיא. יש לגיא יום הולדת. גיא. שלום. שלום. תזוז רגע, הוא נראה שמן פה בסנטר הכפול. זוז, גרי. סובב אותו אליי. גיא. לא מאמין שהכנסתי את הג'יפה, את זה לג'יפה שלך. אתה בן? מה הוא עושה לך? הוא משגע אותך. זה נורא עושה רעש, זה לא עושה את הלא כיף. גיא. יאללה. אמא הולכת להביא לך את המגבת? מה זה? פרצוף של הקקי הזה. אוי ואבוי לי אם הוא עושה קקי עכשיו. גיא, תסתכל. יאללה, תביאי מגבת, מספיק. בומס.